ואנחנו נעסוק היום בנושא הקשור לתשעה באב. הייתי רוצה להסביר חמישה דברים הראו את אבותינו בתשעה באב. התחלנו לעסוק בזה קצת בשיעור הקודם שעסק ב-17 בתמוז, אז עכשיו אנחנו נעסוק בנושא תשעה באב. חמישה דברים הראו את אבותינו בתשעה באב. הדבר הראשון הוא, מה הדבר הראשון? לא, חטא המרגלים היה בחטא באב. מה? נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ, נכון? וזה היה בתשעה באב. והדבר השני, חורבן בית ראשון. מה הדבר השלישי? חורבן בית שני. מה הדבר הרביעי? נלכדה ביתר. הדבר החמישי, נחרשה העיר, נכון? זה דבר שהיה מקובל בימי קדם, כשרצו לציין שמקום לא ייבנה לעולם, היו חורשים שם תלם אחד או שניים וזורעים מלח. כי המלח לא צומח, רצו לומר שהמקום הזה חרב לעולמים. חמשת הדברים האלה הם בעצם כמין סיומים לחמישה דברים שהראו את אבותינו ב-17 בתמוז. ב-17 בתמוז מתחיל הסדק, ובתשעה באב הכל נופל. בסדר? והסברנו כבר בשיעור הקודם, נדמה לי שיש פה חמישה מול חמישה, סך הכל זה עשרה. עשרה מראה שבתוך השבר יש איזושהי הרמוניה. כלומר שאפילו ההפקר איננו עזוב. עד כאן מובן? עכשיו, צריך להבין מה זה כל החמישה דברים האלה. בעצם אפשר לומר שהאחד הוא הגורר את השני, שגורר את השלישי, את הרביעי ואת החמישי. בעקבות כך, גם במהלך ההיסטוריה, התרחשו עוד כמה דברים בתשעה באב, שכולם מצטרפים לחמישה האלה, כגון למשל גירוש ספרד, כן? ומלחמת העולם הראשונה. כן, בתשעה באב התחילה מלחמת העולם הראשונה. וועידת ואנזה. כן? כלומר, מה זה ועידת ואנזה? זה הוועידה שבה הגרמנים החליטו על הפתרון הסופי, מה שהם קראו לו מבחינתם. ועוד ועוד כמה דברים רעים שיראו את אבותינו בתשעה באב. כן. מה? גירוש גוש קטיף לא יראה את אבותינו. יראה אותנו. כן. זאת אומרת שיש דבר נפלא בדבר הזה, שאם כבר יש צרות, אז יש להם תאריך. זאת אומרת, יש כתובת. כתובת בזמן. אם כבר יש איזה משהו נורא, זה מתרחש בתשעה באב. זה טוב. למה? כי זה אומר שיש סדר. שזה לא הפקר גמור. אם זה היה הפקר גמור, אז האסונות היו מתרחשים מתי שבא להם. אבל זה שהם קוראים דווקא בתשעה באב, זה סימן שעם ישראל הוא המושגח. שהצרות שלו מתרחשות בתשעה באב. זה דבר טוב. אם כבר יש צרות, שזה יהיה בתאריך טוב, שנדע לפחות גם להתכונן. כן? מתי שזה נוחת עלינו. אגב, היה, אם כבר אתה הזכרת את גירוש גוש קטיף, הרי המתוכנן היה, התאריך המתוכנן הראשון, היה 17 בתמוז. והרבנים הראשיים ביקשו מראש הממשלה דאז, אריאל שרון, לדחות את הגירוש בשלושה שבועות, מתוך טענה דתית מאוד מוזרה, שלא עוברים דירה בבין המצרים. והלוקש הזה נאכל ונתפס, אז דחו את זה בשלושה שבועות, אז יצא בתשעה באב. בסדר, זה לא. אז זה לא משהו, כן. בסדר. עכשיו, עוד דבר כדאי לדעת, שמאחר ותשעה באב הוא עתיד להפוך ליום של שמחה, לכן זאת הסיבה שלא אומרים תחנון בתשעה באב, קרה עליי מועד, שתשעה באב נקרא מועד, לא אומרים תחנון בתשעה באב. מה? מגלגלים ליום זכאי, מגלגלים ליום חייו. כן, מגלגלים ליום זכאי, ליום חייו. שני החורבנות לא היו באותו תאריך, צמחו אותם. שני החורבנות היו בתשעה באב, מה בעיה? בית ראשון חרב בתשעה באב, בית שני חרב בתשעה באב. איך אני יודע? כי אני בתחילת השיעור שאלתי מה הדבר השני והשלישי.
ואמרת לי בית ראשון ובית שני, אתה לא יכול, כיוון שהוא יגיד, אינו חוזר ומגיד, אתה לא יכול. כן. אז זאת אומרת, תשעה באב, זה עתיד להפוך ליום של שמחה. אבלות זה כמה ימים? שבעה ימים. אם כן, שמחה, שבעה ימים. הרי מאיפה למדו שבע ברכות, כלומר, שבעת ימי המשתה, למדו את זה משבעת ימי אבלות. יוצא לפי זה שתשעה באב, עתיד להיות יום ראשון של חג. ואז מתי יוצא יום שביעי של חג? תדבב באב, תו באב, הוא השביעי של חג, של החג העתידי. ברור? הגיוני מה שאני אומר. טוב. יוצא לפי זה שגם תו באב יש לו שורש קדום. עכשיו, אם זה נכון, שתו באב עתיד להיות שביעי של חג, כלומר חג, יום משמח במיוחד, אז צריך לומר שתו באב נחגג כבר בפעם הראשונה שביטלו את צום תשעה באב. עכשיו אני שואל, מתי לראשונה נקבע צום תשעה באב? בחטא המרגלים. כלומר, במשך 40 שנה, אבותינו היו מציינים את תשעה באב, והיו מן הסתם גם מתענים בו. מתי ביטלו את תשעה באב? ברגע שנכנסו לארץ. הרי בשביל מה היה הטענית? על זה שהם מנועים מלהיכנס לארץ. אז ברגע שנכנסו לארץ, ביטלו את תשעה באב. ואז תקנו במקום זה שבעת ימי שמחה. ואז יוצא שטו באב הוא חג קדום מאוד, שהוא עתיק כימי ישראל שנכנסו לארץ. בסדר? וזאת הסיבה שבתאריך הזה של טו באב מצאו איזה שמונה סיבות שונות לחגוג, שכולן הם ביטוי להמשכיות של חיים. למשל, אחד הדברים הבולטים זה שזה הזמן שבו הפסיקו לכרות עצים למערכה. מה זה קשור להמשכיות של חיים? כי הסוף סוף העצים מתאוששים מן הקריטה. כן? עד עכשיו קורטים אותם, מסכנים. מטו באב ואילך, מפסיקים לכרות אותם. אז אם כך, יש המשכיות של חיים. דוגמה, כן? זה גם היום שבו יתירו את השבטים זה בזה וכדומה. טוב, אז זאת אומרת שתשעה באב הוא הזמן הרע שלנו. הזמן של חמישה דברים שיראו את אבותינו ועוד דברים. אני רוצה קצת להבין יותר את הדברים האלה. חטא המרגלים קודם כל. מה היסוד של חטא המרגלים? הסירוב לקבל את הארץ, נכון? מה עשו בארץ חדשה? לא רוצים את הארץ, ולכן יש תשעה באב. מדוע לא רוצים את הארץ? מה? טוב המדבר? לא כל כך טוב המדבר. לא, אמרו שזה ארץ אוכלת יושביה. אמרו ארץ אוכלת יושביה, יפה. עכשיו, מה פירוש הדבר שארץ אוכלת יושביה? בדרך כלל, מי אוכל את מי? בדרך כלל, היושבים אוכלים את הארץ. נכון? שהרי אנחנו אוכלים את פרי האדמה. כשאנחנו אוכלים את פרי האדמה, מה המשמעות של הדבר? שאנחנו משנים את האופי של הארץ ומעלים אותו להיות כמונו. כן? אותו תפוח אדמה שעשיתי ממנו צ'יפס ושמתי עליו קטשופ ואכלתי אותו בכיף, עכשיו אותו תפוח אדמה השתנה מצומח לדברי תורה, כי הרי בזכות הצ'יפסים אני יכול גם להגיד דברי תורה. אז אם כך, זה לא מצריך, זאת האמת. עכשיו יוצא לפי זה שהארץ היא נאכלת על ידי היושבים. אנחנו קובעים את אופי הארץ, אבל בארץ ישראל זה הפוך. ארץ אוכלת יושביה, שהאופי של האדם נקבע על ידי הארץ. ואז יש סכנה עצומה. אם האופי של האדם נקבע על ידי הארץ, והארץ היא ישות טבעית, יוצא שהאדם נשאב אל הטבע. האדם נופל כלפי מטה. ואז מכאן ועד הידרדרות מוסרית ודתית מכל הבחינות, הדרך קצרה. לכן אפשר לומר, ארץ ישראל היא ארץ מסוכנת, היא מגנטית עם עוצמה אדירה. והראיה שזה מסוכן, שהרי היה פה לפנינו מישהו שקרה לו אותו הדבר בגלל הארץ, הכנענים, נכון? מה כתוב על הכנענים? כמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו ובחוקותיהם לא תלכו. מה זה מה שעשו הכנענים? וואו, כל התועבות שבעולם.
אז יוצא לפי זה, עכשיו, למה הכנענים הגיעו לזה? היה אפשר להגיד, כמעשה הכנענים לא תעשו. אבל לא כתוב כמעשה הכנענים לא תעשו. כמעשה ארץ כנען לא תעשו. סימן שמי הגורם? הארץ. לכן אמרו בצדק המרגלים, אנחנו מפחדים. עדיף לנו להישאר במדבר, במקום תיאורטי, שם יהיה לנו טוב. אנחנו נחיה טוב. ושמה תגידו בסדר, זה הסברה המרגלית. אבל התורה אומרת את זה. איפה התורה אומרת? בפרשת ויתחנן. כי תוליד בנים ובני בנים, ונושנתם בארץ. מה זה להתיישן בארץ? להתיישן בארץ, הכוונה שכששואלים אותך מדוע אתה חי פה, אתה עונה כי נולדתי פה. זה נקרא להתיישן. ברגע שזאת העמדה שלך, שאתה פה כי נולדת פה, אתה נאחז, אתה נשאב אל הטבע. אתה נאחז על ידי הטבע של הארץ. ואז הכתוב ממשיך. כי תוליד בנים ובני בנים, ונושנתם בארץ, וישחתם. זה התולדה הכרחית. וישחתם ועשיתם פסל תמונת קול, ועשיתם הרע בעיני השם אלוהיך להכעיסו במעשה ידיך. זאת אומרת, זה חתום. אתה מתיישן, מכה שורשים, אתה נופל. כמו שקרה לכנענים. אגב, מה הייתה התוצאה של זה אצל הכנענים אחרי שהם השחיתו? הושמדו. כלומר, התוצאה היא השמדה. מה? לא, לא התפזרו. פוסחו, טוטל. בני ישראל באו, גמרו אותם. חלק קצת ברחו. אני חושב שהתפזרו לצפון אפריקה וכל מיני ארצות. היו גם, היה גם פיזור, אבל לא נכחדו לגמרי. רגע, אני רק רוצה להזכיר לך שאלה שהיו פה, אנחנו כיסחנו אותם. הרגנו אותם, השמדנו אותם, לא השארנו שם נשמה. מה? חלק, אני לא, סליחה, סליחה, האם אני אמרתי משהו שסותר את דבריך? אני אמרתי, חזרתי על דבריך, אתה אמרת חלק התפזרו, ואני אמרתי נכון, חלק התפזרו, ואלה שהיו פה הושמדו. ואתה חוזר ואומר, חלק התפזרו. במה זה שונה ממה שאני אמרתי? התפזרו לפני שהם הושמדו. זה הרי אותו הדבר. בסדר, אנחנו הרי אומרים אותו הדבר, אז אין צורך לחזור על זה. כן. שבט זבולון לקח לו קצת עבדים כאלה? אז הוא, בסדר, יש אזורים שזה לא עלה, אבל יש מקומות שבאמת גמרנו אותם, זה כתוב בספר יהושע, אני לא מבין. טוב, על כל פנים, מכנען הקדמונית לא נותר כלום היום. בסדר. אגב, השאר שהגיעו לקרטגו וכו', הרומאים גמרו אותם. כן, אבל הרומאים גמרו את קרטגו. כן? איך אמר קאטו? מה אמר קאטו? דלנדה קרטגו, צריך לגמור את קרטגו, נכון? ובאמת גמרו אותה. טוב, עכשיו, אז איפה היינו? כן, אז הכנענים נגמרו. אז לכן אמרו המרגלים, אם זה כך, מה שקרה לכנענים עשוי חלילה לקרות גם לנו. ועל זה נאמר, ויבכו העם בלילה ההוא. מה נאמר במדרש על זה? ויבכו העם בלילה ההוא, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני אקבע לכם בכייה או בכייה לדורות. אגב, מכאן הביטוי הישראלי בכייה לדורות, שאין לו שום קשר למה שהמדרש אומר, כן? אבל אני אקבע לכם בכייה לדורות, שבתשעה באב כל פעם שיצטרכו לבכות זה יהיה הזמן. עכשיו נשאלת השאלה, איזה מין אכזריות זאת? בכיתם בכייה של דורות, אני אקבע לכם בכייה לדורות, מה זה? אלא מצד האמת, זאת תשובה לטענה של המרגלים. המרגלים מפחדים מארץ ישראל. מה התשובה לפחד שלהם? אין לכם מה לדאוג, יש תשעה באב. תשעה באב מציל אתכם. כי כל פעם שאתם תגיעו למצב שאתם עלולים להגיע להשחתה גמורה, הקדוש ברוך הוא יוציא אתכם מן הארץ. אז אין מה לדאוג. כן? זה מה שכתוב. כי תוליד בנים ובני בנים ונושנתם בארץ וישחתם ועשיתם הרע בעיני השם אלוהיך ועשיתם פסל תמונת קול ועשיתם הרע בעיני השם אלוהיך להכעיסו.
הידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ. כי אבות תובדון מהר מעל הארץ אשר, אשר השם אלוהיך נותן לך לרשתה. לא תאריכון ימים עליה. כי שמת ישמדון. כלומר, אם הייתם מאריכים ימים עליה, אז ישמת ישמדון. לכן אין לכם מה לדאוג, כי הקדוש ברוך הוא לפני שזה יגיע למצב הזה, יאבד אתכם מן הארץ, ויפיץ השם אתכם בעמים. אז אין מה לדאוג, תשעה באב מציל אותנו. זה שסתום הבטיחות של ההיסטוריה הישראלית. זה, לכן גם הספר שכתב המהר"ל על תשעה באב נקרא בשם... לכן הספר שכתב המהר"ל על... יפה, יכולתם לענות כבר בהתחלה. נקרא בשם נצח ישראל. זאת אומרת, הנצחיות של האומה מושגת על ידי התפקוד הקבוע של תשעה באב. כן, בבקשה. אתה יכול לחזור למהלך האחרון? מה אתה מדבר? אמרתי כך, הרי מה הסכנה? הסכנה היא שבגלל הארץ ניפול. אומר הקדוש ברוך הוא, כל פעם שאתם תהיו בדרך לקראת הנפילה המוחלטת, לפני שתגיעו לנפילה מוחלטת, אני אוציא אתכם מן הארץ. אז כך שלא יקרה לכם מה שקרה לכנענים. הרי זה הגמטריה שמובד בגמרא על זה. ונושנתם בארץ, ונושנתם בגמטריה, כמה? נו, מהר, יאללה. 842. כן? 842, זה ונושנתם. כמה זמן אבותינו היו בארץ מימי הכיבוש של יהושע ועד חורבן בית ראשון? 842. לא נכון. אנחנו היינו ממעבר הירדן עד חורבן בית ראשון, עברו 840 שנה. כמה חסר? שנתיים. אומרים חזל, אם היינו נשארים בארץ 842 שנה, לא הייתה תקומה יותר, חלילה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקדים, עשה לנו טובה. וישקוד השם על הרעה והביאה אלינו, מה זה וישקוד? הקדים. כדי שלא יקרה לנו מה שקרה לכנענים. יוצא לפי זה שתשעה באב, הוא הצלה. כן. אם ככה זה לא פתעת של חינה, זה היה מוצדקת. החשש הזה. למה זה בחייה מוצדקת? ההפך. הרי הם בוכים כי הם אומרים שבגלל הארץ הם יושמדו. אומר להם הקדוש ברוך הוא, אין לכם מה לדאוג. לא, או שהם יושמדו או שהם רואים את הסכנה שבארץ שהם מבחינת ירידה מוסרית. לא, אבל זה לא על זה. הם אמרו, שהם יושמדו. אז אומר הקדוש ברוך הוא, לא, אתם לא תושמדו. אני סידרתי בחייה לדורות. אז יהיה בסדר. עכשיו, האם זה אומר שחייבים אם כן חורבן וגלות? התשובה היא לא, לא חייבים. אם מתנהגים כמו שצריך, אז באמת זה לא קורה. מה גורם שאנחנו לא מתיישנים בארץ? זו שאלה, הרי זה מאמץ. כל פעם לא להתיישן, שכששואלים אותי מדוע אתה גר פה, אני לא הענה בגלל שנולדתי פה, אלא בגלל שאני, בגלל שזאת ארץ השם. מה גורם לאדם להישאר עם המודעות הזאת, שזה ארץ השם? פשוט מאוד, יש מצוות, שמסודרות באופן כזה שהן שומרות את הרעננות של היחס החדש אל הארץ. איך כתוב? והיה כי תבוא אל הארץ. אשר השם אלוהיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה, ולקחת מראשית כל פרי האדמה, אשר תביא מארצך אשר השם אלוהיך נותן לך, ושמת בתנא. והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוהיך לשכן שמו שם, ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם. ואמרת אליו, הגדתי היום לשם אלוהיך, כי באתי אל הארץ אשר נשבע השם לאבותינו לתת לה. מה זה הסיפור הזה? אני צריך לבוא לכהן עם תנא, סל, מלא בביקורים, ואני צריך להגיד לכהן, הגעתי היום אל הארץ. מי אומר את זה? חקלאי. שהוא ואבותיו ואבות אבותיו נמצאים כבר 500 שנה בארץ. אז איך אתה אומר, הגעתי היום אל הארץ? באתי היום. זה לא באת היום, באת לפני 500 שנה, אתה בכלל לא מכיר ארץ אחרת. אלא הביקורים, זאת מצווה שמחנכת את האדם להתייחס אל ארץ ישראל כאילו שהוא הגיע רק היום. אבל יש עוד משהו.
הרי אם אמרנו שהגלות מצילה את האדם מן הנפילה, אז אפשר לעשות גלות יזומה. למה לחכות שהבבלים והרומאים יעשו לנו את זה? אפשר לעשות גלות יזומה. ולכן התורה ציוותה לצאת לגלות יזומה כל 7 שנים. נכון? מהי הגלות היזומה כל 7 שנים? השמיטה. לאן גולים? לארץ ישראל. כלומר, עושים גלות יזומה בארץ. כמו שאמרת, לבית המדרש. הולכים לבית המדרש, שנה שלמה לא עובדים את האדמה, אפשר ללמוד תורה. בסדר? זאת אומרת, יש ויסות של החיים באופן כזה שיש אפשרות לשמור על קשר אל ארץ ישראל באופן שמעלה את הארץ ולא שהארץ מפילה אותנו. ואז יש קדושה עצומה בדבר הזה. לכן אומרת התורה שאם לא שומרים את מצוות השמיטה, אז גולים כמספר השנים שהיינו צריכים לשבות, כן? ושבת הארץ את שבתותיה, כל ימי הושמה תשבות, כימים אשר לא שבת בשבתכם עליה. בסדר? אז כך שיש אפשרות גם שלא להגיע לתשעה באב. אבל אם צריך, מגיעים גם לזה. לא נגיע לזה. בעזרת השם יתברך, והייתי אומר אפילו יותר מזה, בעזרתנו, לא נגיע לזה. אבל בינתיים, זה כבר קרה כמה שנים שהגענו לזה, אני זוכר ששנה שעברה היה תשעה באב. השנייה נגיע לתשועה באב. אמן. השואל כאן לא אומר את שמו, הוא כותב לא אומר, כתובת ישראל. כבודו, הבית סביב, חוץ ופנים, אנחנו חלילה בדרך לחורבן נוראי, צריך להגיד נורא, בגלל מה עשינו? אנחנו רוצחים אחד את אחיו ונותנים את הארץ לאויבים על מגש כסף. איפה האלטרנטיבה? מדוע הציונות הדתית לא לוקחת אחריות? אמרתי ציונות כי הוא כתב שני יהודים, כן? הציונות הדתית לא לוקחת אחריות. אני חולק על דברי כבודו מכל וכל. אני חושב שהמצב מצוין. אנחנו במצב אדיר, נפלא, לעולם לא נגלה יותר. לדעת את זה. מה? ברוך השם, לעולם לא נגלה יותר. אנחנו במצב נפלא. אלא מה? יש כל מיני קושיות. תסתכל בחוץ ובפנים, ואתה רואה שאחד רוצח את אחיו ונותנים חלקים של ארץ ישראל. אז בשביל זה צריך ללמוד את הספר הקדוש, אורות, כדי להבין מהם התהליכים של הגאולה. יש הבדל בין תהליך של בניין לבין תהליך של חורבן. יש דמיון בין תהליכי חורבן ובניין. בשניהם יש הפסקות, בשניהם יש עליות. אבל זה בדיוק כמו ההבדל בין מזג האוויר של הסתיו לבין מזג האוויר של האביב. מבחינת מזג האוויר, הסתיו והאביב זה אותו מזג אוויר. אבל עם הבדל. הסתיו זה לקראת החורף, לקראת הקור, והאביב זה לקראת הקיץ, לקראת החום. החיים הולכים ופורחים באביב, הולכים ונובלים בסתיו. אבל אם אתה לא בדיוק שם לב, אתה לא יודע אם אתה באביב או בסתיו. אז צריך לדעת, אנחנו היום באביב, רק שבאביב יש לפעמים עליות וירידות. זה הכלל שמשיח נגלה ונכסה, כך אומר המדרש. דומה דודי לצבי, מה צבי שהוא רץ ביער נגלה ונכסה, אף משיח נגלה ונכסה. אז אין מה לדאוג, הכל בסדר, יש אחריות עצומה של הציונות הדתית שהיא עושה בדיוק מה שצריך, אולי. הלאה, מה? השם יעזור. טוב, עכשיו, איפה היינו? יוצא לפי זה שיש איזה מין שסתומי בטיחות, אלא מה? אם זה נכון, יוצא שגלות וגאולה, זה חז ושלום, איזה מין מחזוריות קבועה. מדי פעם גולים, מדי פעם אז כפי שאמרתי, אפשר גם לא לגלות אם עושים מה שצריך. אם לא עושים מה שצריך, יש גלויות, אבל אולי זה בעצם משהו מחזורי. גלות גאולה, גלות גאולה, גלות גאולה, גלות גאולה. עד אין סוף חס ושלום וחס וחלילה. התשובה היא שזה לא נכון. יש לנו בית ראשון ובית שני ובית שלישי. אין בית רביעי. יש רק 3. יוצא לפי זה שהמאורעות שאנחנו היום שותפים בהם, דהיינו המאורעות של שיבת ציון, הן מאורעות שאין מהם חזרה. השאלה היא, למה? איזה מין דבר זה, מאורעות שאין מהם חזרה?
אז אני רוצה להביא קודם כל דוגמה לדבר הזה. יש אירוע, יש מאורע מאוד מאוד קשה שמובא בתורה, המבול. והמבול בא בגלל אבונות, נכון? האנושות עשתה דברים חמורים מאוד, והתוצאה הייתה השמדה טוטלית. מבול. מה כתוב בתורה אחרי המבול? שהקדוש ברוך הוא הבטיח, אין עוד מבול. מה זאת אומרת אין עוד מבול? ואם יחזרו לאותן האבונות, לא מגיע מבול? לא. למה לא מגיע? הרי אם המבול היה מוצדק, אז כל פעם שמתרחשים מחדש התנאים שהביאו מבול, צריך שיהיה מבול. מגיע, אבל לא יהיה. מגיע, אבל לא יהיה? למה? זה הקשת. למה? אבל מה, זה לא פייר? מה, זה קשת? אבל לא יהיה. אני שומע מה שאתה אומר, אבל זה מקומם אותי מבחינה מוסרית מה שאתה אומר. למה? כי זה אומר שהקדוש ברוך הוא ותרן. או שכשהוא הביא מבול פעם ראשונה, זה הפך שלה מצידו. הוא יכול היה לא להביא. צריך להחליט. אם הקדוש ברוך הוא שופט צדק, אז אם הוא עשה פעם אחת מבול בגלל א', ב' וג', אם א', ב' וג' חוזרים, צריך שיהיה עוד פעם מבול. אז זה מין, מה זה ההבטחה הזאת שלא יהיה מבול? זה לא פייר, זה לא צודק. יש לזה מניסטר, יש לזה מניסטר, זה מסתכל על זה. הנקודה הזאת, זה נראה ככה. אז מה שאני אומר, זה קושיה גדולה, נכון? אז אני רוצה לתת תשובה לזה, מה? לא בהכרח. למה? צריך פעם בקדנציה של עולם, שהקדוש ברוך הוא יוצר עולם, הוא צריך פעם אחת להראות מה היה אמור באמת, מה הדין, מה אמור להיות. כדי שבאדם יפחד, אם הרי... אדם לא יפחד, אם אתה אומר לו שלא יהיה מבול, אז הוא לא יפחד. לא, אבל הוא יודע, הוא מבין מה היה אמור להיות. הוא מבין שזה חמור. הוא מבין שזה חמור, אבל הוא לא מפחד. כי הוא אומר, אפילו אם נשחית כמו דור המבול, אפילו יותר לא יהיה מבול. אז איזה מין דבר זה? אז אני רוצה לתת תשובה. אני גם רוצה להגיד משהו. התשובה היא פשוטה מאוד. כיוון שהיה המבול, האנושות עברה שינוי. שינוי כזה שגורם, שזה ברור שלעולם לא יחזרו לאותה הידרדרות. כלומר, יש סוגיות שאי אפשר לפתוח אותן בחזרה. ולכן, לא יהיה יותר מבול, כי לעולם האנושות לא תגיע לאותה הידרדרות. מובן? מה לא? מה לא מובן מה שאמרתי? אמרתי דבר פשוט. כי פשוט נעשה שינוי בלב האדם. אז עדיין הוא מוסרי. לא, זה מוסרי לחלוטין. כיוון שהאדם השתנה, אז ממילא גם הוא לא יידרדר עד כדי כך. כיוון שהוא לא יודע דעת ככך, גם לא תהיה הצדקה למבול. אז למה יש קשת? זה המשמעות של הקשת. הקשת היא הוראה על שינוי מהותי בנפש האדם. קשת זה לא זה שכאילו אנחנו לא בסדר? הקשת זה אומר שאנחנו קרובים להיות לא בסדר, אבל יש משהו שחוסם אותנו. משהו בנו לא נותן לנו ליפול כל כך. ברור? האדם הפסיק להיות כל כך ברברי. הפסיק. זה לא שהוא לא לגמרי ברברי. מדי פעם, פה ושם, יש ברבריות איומה. אבל אפשר לעשות מבול לוקלי. כן? קריאת ים סוף זה מבול היה. כן? זה היה מין מבול לוקלי. כן? מקומי. אבל לא מבול של כל האנושות כולה. זה הכוונה. כן, בבקשה. דיברת קודם על הנחל ומושנתם בארץ, שלא יעברו 842 ואז נגלה וכו'. עכשיו, אם אתה אומר שהרי כל הארץ, כל החורבן בית המקדש, מה שכתוב בגמרא, שקילה חמתו בעצים ובאבנים, נכון? ולא בעם ישראל. עכשיו, אם יבנה בית זרזת השם, כשיבנה בית המקדש השלישי, והוא לא יחרב, ועם ישראל לא יגלה מכאן, ועברו 842 שנה ונושנתם. השאלה, אם לא יחלה חמתו בנו? אני חוזר על שאלתך. שהייתה, אולי אפשר לוותר על השאלה אם היית מקשיב למה שאני עניתי בזמן שכל הזמן הצבעת, אבל נגיד... לא, אני קצת... לא, אני אסביר. לא, בסדר. העניין הוא כזה. אתה שואל, אם אנחנו נשחית, אחרי שיבנה בית המקדש השלישי, אנחנו נשחית כמו אבותינו, ואז הקדוש ברוך הוא לא יחלה חמתו בעצים ובאבנים, אולי יחלה בנו. יעבור ונושנתם. אם יעבור ונושנתם ונהיה כאלה רעים וכו' וכו', ואז תהיה שוב הצדקה לחורבן, אבל הקדוש ברוך הוא יבטיח שבית שלישי הוא לא מחריב, אז אנחנו נחטוף. עד כאן שאלתך. תשובה. לפי מה שאמרתי, מובן שזה לא יקרה. מדוע? כי בית ראשון ובית שני והחורבנות והגלויות, בנו, זה בנה בתוכנו, איזשהו שינוי.
שגורם שלא נשוב אחורה. ולכן לעולם לא יהיה מצב שבו נתחייב כליה עד כדי שהיה עדיף שיחרב המקדש. לכן אמרתי שזה עונה מה שאמרתי מקודם, כמו המבול. זה לא עונה לגמרי כמו המבול, בגלל שהמבול המבול שמוכבי פעם אחת הבטיח שלא יבוא, אנחנו כבר פעם ופעמיים. נכון, לגבי חורבן המקדש הקדוש ברוך הוא הבטיח שיהיה פעם פעמיים ולא שלוש. אותו דבר, כמו שהבטיח שלא יהיה מבול, הבטיח שחורבן יהיה פעם פעמיים ולא שלוש. איפה זה כתוב? זה כתוב שחור על גבי לבן באותיות קידוש לבנה בפרשת ניצבים. ויטיבך וירבך מאבותיך. מה זה ויטיבך וירבך מאבותיך? כתוב בתלמוד הירושלמי, מסכת שביעית, פרק שישי, הלכה א', אבותיך הייתה גלות אחרי גאולתם, אתם, משאתם נגלים, אין אתם גולים יותר. זה כאן מאבותיך, שזה יהיה גדול יותר מאבותיך, שאבותיך היה להם חורבן אחרי גלותם, אחרי גאולתם, ואתה לא. אם כן, זה הבטחה מדאורייתא, זה פסוק בפרשת ניצבים, שמדינת ישראל לא תחרב לעולם. בניגוד להפחדות של כל מיני אנשים שאומרים שמדינת ישראל תחרב וכל מיני דברים כאלה, ושיש מדרשים כאילו מזויפים כאלה שמשתמשים בהם. כן, יש מי שאמר שיש גלות ישמעאל, שלכן המדינה צריכה להיחרב כי תהיה גלות ישמעאל וכו' וכו'. קשקוש בלבוש, מה לוקחים גרסה מזויפת של הגמרא שהצנזורה הכניסה כדי להפחיד את העם, באמת. הלאה. מה? אגב, אני רוצה להוסיף... מה? צרות? אף אחד לא הבטיח שלא יהיו צרות. צרות? כן. לצערנו הרב, צרות זה כן. יש הרבה צרות. עכשיו, אני רוצה להוסיף, יש גם, הנביא ירמיהו אמר את זה עוד יותר בפירוש. בספר, במגילת איכה, הוא אומר, תם עוונך בציון, לא יוסיף להגלותך, פקד עלייך בת אדום, גלה על חטותייך. אומר רשי, מה כוונת הנביא שם? שכשישובו מגלות אדום, לא יגלו יותר לעולם. אם כן, הנביא ירמיהו ככה הבין את ההבטחה בפרשת ניצבים, שאחרי גלות אדום אין יותר גלות. מכיוון שיצאנו מגלות אדום, אם כן, יש לנו הבטחה של הקדוש ברוך הוא שלא לא תחרב יותר המדינה. דברים מפורשים. כן. לא, רשי קרא את המילה אדום, נכון? הרי ירמיהו חי בגלות בבל, לא בגלות אדום. לכן רשי מסביר לך למה הוא מזכיר את בת אדום, בגלל שאחרי גלות אדום לא יגלו יותר. בסדר? כיצד אנחנו יכולים להיות בטוחים שלעולם לא נגלה יותר? גם אם המצב נראה טוב, אנחנו לא נביאים, ולכן אפשר, איך אפשר, כיצד אפשר להיות בטוחים? תשובה, אנחנו לא נביאים, נכון, אבל משה רבנו היה נביא, וירמיהו היה נביא, והם הבטיחו שלא יהיה יותר. סליחה, אבל הקביעה שלא נגלה עוד, נראית לי השלכה של הכל אל השם. אגב, השואל קורא לעצמו, עדיין לא אומר, כל הכבוד. בסדר, בסדר, מה זה עדיין לא אומר? אתה רוצה לומר שאתה עתיד לומר? טוב, סליחה, אבל הקביעה שלא נגלה עוד, נראית לי השלכה של הכל אל השם. מה עם החלק שלנו? מדוע הציונות הדתית לא פורצת קדימה כדי לחנך ולהפוך לכוח משפיע בעם? אולי סוף סוף יהפוך הפרלמנט לכנסת וכו'. אני לא מבין. זה שהקדוש ברוך הוא נתן הבטחות, זה באמת מגביל את הבחירה החופשית שלנו. כלומר, זה בעיה. זה שהקדוש ברוך הוא הבטיח שגאולה באה בכל מקרה, אז זה באמת צמצום, אבל אני לא יכול ללכת נגד הקדוש ברוך הוא, והוא החליט שגאולה באה בכל מקרה. זה שיש לנו חלק, זה כדי שזה יהיה קל ולא קשה. יש הבדל עצום בין קל לקשה. מדוע הציונות הדתית לא פורצת קדימה? זאת אומרת, אתה טוען שאני כאן לא עושה כלום. אתה מוזר, לא? כן, לא זה כדי לחנך ולהפוך לכוח משפיע בעם. תדעו לכם שמה שאנחנו עושים פה זה שום דבר, אנחנו לא כוח משפיע בעם. תודה על ההערה. מה? מה? אנחנו משכנעים את המשוכנעים. זאת אומרת שרק משוכנעים נכנסים לאינטרנט. זאת אומרת שרק משוכנעים נכנסים לאינטרנט. הנה, אתה רואה, יש פה אחד לא משוכנע. אפילו פה. כן? אבל לפי דבריך רק משוכנע. טוב. עכשיו. מתכוון שאנחנו לא לוקחים... לא לוקחים... זה אני מקבל.
אם השואל מתכוון למה שאתה אומר, שאנחנו לא לוקחים תפקידי מפתח במדינה, אז הוא צודק לחלוטין, וזה פשיעה שצריך מהר להימלט ממנה. זה אני מסכים איתך. כן. אבל מה, ניכנס עכשיו לסוגיות הפוליטיות, מה אני חושב? זה, טוב, נו, בבקשה. מה שאלה אמרה שנתנה את זה עם ישראל אחרי המבול או אחרי המבול? כן. משהו גלוי או משהו שנבנה פנימית? הדבר הזה שנבנה אחרי המבול או אחרי החורבנות, גם באנושות וגם בעם ישראל, זה גם דבר גלוי וגם דבר סמוי. כלומר, הסמוי זה סמוי, אבל הגלוי אנחנו רואים שהאנושות לא חוזרת למה שהיא הייתה. למשל, אני אגיד לך דוגמה. היה יהודי אחד שפעם הלך ברחוב עם הרב קוק ואמר לו, כבוד הרב, הדור שלנו הוא אחד הגרועים שהיו בכל תולדות עם ישראל. והרב קוק לא ענה, המשיך לטייל איתו עד שהגיעו קרוב לשער יפו. משער יפו רואים את גיא בן הינום, איפה שהיום הסינמטק, כן? בריכת הסולטן וכל האזור הזה. והרב קוק אמר לו, אתה רואה את המקום הזה? לפני 3,000 שנה היו סמש שורפים תינוקות למולך, היום לא עושים את זה. אז בכל זאת יש הבדל, בסדר? טוב, אז זה לגבי התפקיד של תשעה באב, שהוא תפקיד חשוב ביותר, ולכן חשוב מאוד גם לנצל את היום הזה כראוי. כלומר, לבכות באמת על חורבן המקדש ועל חורבן האומה וכו', כדי לדעת מה חסר, ומתוך כך גם לבנות. כלומר, זה מפעל בונה, זה לא מפעל מדכא, זה מפעל בונה. הבכי, הדיכאון על חורבן המקדש, זה כדי לבנות אותו. זה נקודה ראשונה. עכשיו אני רוצה להבין קצת יותר. בית המקדש, הוא צריך להיחרב או לא? זו שאלה גדולה. כלומר, בית המקדש, עד כמה שאני זוכר, עד כמה שאני הבנתי מכל מה שלמדתי, בית המקדש זה דבר חשוב. אם זה דבר חשוב, אז איך זה יכול להיחרב? איך העולם מתקיים בלי מקדש? אם הוא יכול להתקיים בלי מקדש, אז לא צריך אותו. ואם לא צריך, ואם העולם לא יכול להתקיים בלי מקדש, אז אסור שיחרב. המהר"ל מפראג, בספר נצח ישראל, דן בשאלה הזאת. והוא קובע בצורה חד משמעית, העולם לא יכול להתקיים בלי בית המקדש. מדוע? בגלל שיש הכרח שיהיה מגע בין העולם הנבדל לעולם הטבעי. אם כן, חייבת להיות נקודת השקה בין העולמות. נקודת השקה היא בית המקדש, לכן אי אפשר לעולם להתקיים בלי בית המקדש. ואז הוא מוסיף שאלה מן המציאות, אז העולם מתקיים? התשובה היא פשוטה, העולם מתקיים בזכות זה שהמקדש היה קיים ועתיד להיות קיים. משל, למה הדבר דומה? לאדם שקופץ מצוק אל צוק, מה מחזיק אותו באוויר? הצוק הראשון שממנו הוא קפץ, כן? לקח משם דחיפה, והצוק שאליו הוא מגיע שמושך אותו בכוח המשיכה. זאת אומרת, אי אפשר סתם ככה להיות באוויר, אבל אם אתה בא ממקום והולך אל מקום, אתה יכול. בסדר? זה הכוונה. האם למרות שאנו יודעים שלא תהיה עוד גלות, אין סיבה מפאת מעשינו להצניע את זו העובדה על מנת להימנע משעננות? טוב, קודם כל אין לי שום דבר נגד שעונים. שעון זה דבר טוב, זה מורה על שעה והכל. אז אני לא יודע למה להימנע משעננות. אבל אני חושב ש... נאמר ככה, הידיעה שהמדינה לא תחרב, זה לא מביא לשעה ננות באלף, אלא זה מביא דעת רבה לאחריות. כלומר, אם אתה פה פועל על מפעל נצחי, אז זה מאוד משמעותי מה שאתה עושה, כי זה פועל בנצח. אם היית אומר שמה שאתה עושה עכשיו זה פועל במסגרת מאורע זמני, אז זה לא כל כך חשוב, אפשר לעשות ככה, אפשר לעשות ככה. אבל מאחר שמה שאנחנו קובעים יש לו השלכה על הנצח, אז זה חשוב מאוד מה שאנחנו עושים. כן. וואו. פה תקנו.
כתבו שעננות עכשיו באלף. כן? זה תיקון, זה כל הכבוד. אז עכשיו לא, זו שאלה אחרת, אני כבר לא יודע איך להתייחס. טוב, כל הכבוד. מה? טוב, עכשיו, אז זה לפי זה שבית המקדש הוא דבר חשוב, היה קיים ועתיד להיות קיים, לכן יש משמעות גם לעולם בשעה שהמקדש איננו קיים. עכשיו אני רוצה קצת יותר להבין, האם זה שהמקדש נחרב, האם זה דבר מקרי, או זה דבר שחייב לקרות? אז אולי צריך להבין קודם כל מה זה המקדש. ואז נוכל לדעת אם הוא חייב להיחרב או לא. התשובה היא, אני אומר לכם, אני מקדים לכם את המאוחר, חורבן המקדש זה דבר כמעט הכרחי. הייתי אומר, הכרחי. חייב. חייב להיחרב. למה אתה אומר ככה? אבל האם זה חייב להיות? תודה. טוב. התשובה היא פשוטה. בבריאת העולם התורה מספרת לנו שהיו שבעה ימים, למשל ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור, וירא אלוהים את האור כי טוב, ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך, ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קרא לילה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. המשפט הזה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, הוא סיום היום הראשון. יש פה שאלה, אפילו שתי שאלות. מיד אומר את שמי. כל הכבוד, זה מחזיק את המתח. כן. יפה אמר התלמיד וכיוון לדבריי. לא לוקחים תפקיד מפתח, תפקיד המפתח, ומשכנעים את המשוכנעים. תפקידי המפתח נתונים אצל אויבינו הגדולים, ולא אזכיר את שמותיהם. אלה שהיינו אמורים להוריש מכאן, והם קובעים את צורת חיינו. אלה מילים כדורבנות. טוב, האם נשאר רושם כלשהו מבית המקדש בימינו? בוודאי. הר הבית, שמעת על זה? בכל זאת, זה נשאר בידינו, זה מקום קדוש. הכותל המערבי, ודאי נשאר רושם מבית המקדש בימינו. מי מכניס באמת על הר הבית היום? מה? לא שומע. בהר הבית היום, מי תכלס מחליט שם? מה אתה רוצה להגיד בזה? שהווקף המוסלמי אחרי שם, לא אנחנו. So what? So what, so what? זה מצייר מאוד, נכון. בדיוק, זה לא בידינו בדיוק. בידינו במרכאות. זה לא קשור לשאלה שהוא שאל. לא, אתה אומר שהארץ בידינו, זה בידינו, זה לא בידינו. רגע, המילה בידינו בעברית, הביטוי, הביטוי בידינו בעברית יש לו שתי משמעויות. המשמעות שאתה חשבת שהשתמשתי בה כאן, בידינו במובן שתחת שלטוננו. וזאת לא הייתה המטרה של האמירה הזאת, שלא היה שימוש שלי בה. בידינו הכוונה, מה שנותר לנו להבין. זה כמו שאומר, למשל, רבי מתיה בן חרש אומר, אין בידינו לא משלוות הרשעים ואף לא מייסורי הצדיקים. מה פירוש אין בידינו? שם? נשאר לנו להבין, כן? או למשל, הכלל העולה בידינו הוא כך וכך, נכון? אז כיוון שהשאלה הייתה, האם נשאר רושם בית המקדש בידינו, הכוונה כאן בתפיסה שלנו. וזה השימוש שעשיתי במילה הזאת. ואתה העברת את זה למשמעות שבידינו של תחת שלטוננו, שזאת לא הייתה הכוונה בכלל. בסדר? השאלה אם יש לנו שלטון בהר הבית או לא, היא שאלה בפני עצמה שאני נדן בה כעת. עכשיו, בואו נחזור אל הנושא שלנו. כן, ויהי ערב, ויהי בוקר, יום אחד. אם כן, שיסתיים היום האחד, התורה אומרת, ויהי ערב, ויהי בוקר, יום אחד. ואם תשימו לב, המבנה של היום הראשון הוא ארבעה שלבים. ציווי, או יותר נכון, זאת אומרת, תוכנית,
ביצוע, שיפוט וסיכום. תוכנית, יהי אור. ביצוע, ויהי אור. שיפוט, ויהי ערב ויהי בוקר, כי טוב. סיכום, ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד. זה התבנית הקבועה של מעשה בראשית. בסיומו של היום השני נאמר, ויהי ערב ויהי בוקר, יום שני. לא, בסיומו של היום השני. אני חושב שכתוב, ויהי ערב ויהי בוקר, יום שני. מה? אני אמרתי שכתוב ויהי ערב ויהי בוקר. האם אני אמרתי ש... אמרת שזה התבנית של כל השבעה, אמרתי שזאת התבנית הקבועה של מעשה בראשית. אני נזהרתי בלשוני, לא אמרתי של שבעת הימים. עכשיו, ביום השלישי נאמר, ויהי ערב ויהי בוקר יום שלישי, מתי זה? בסיום של היום השלישי. בסיומו של היום הרביעי מה כתוב? אולי מישהו יודע? ויהי ערב ויהי בוקר יום רביעי. כל הכבוד, אני רואה שיש לך זיכרון של פיל. בסיומו של יום החמישי, ויהי ערב ויהי בוקר יום חמישי. בסיומו של יום השישי, וירא אלוהים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד, ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי. אחר כך, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, תבוא שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות, ויהי ערב ויהי בוקר יום השביעי. זה לא כתוב. זה לא כתוב. כלומר, אתה מאשים אותי בהמצאת פסוקים. נכון? אבל אתה צודק. אני המצאתי את הפסוק הזה, הפסוק הזה לא כתוב. אבל במקום זה כתוב סברי מרנן, לא? אבל בכל זאת, מתעוררת אצלי קושיה. מדוע לא נאמר ויהי ערב ויהי בוקר יום השביעי? למה? מה? אז מה אם לא הייתה יצירה? אם כל פעם שמסתיים יום, כתוב הירי ויהי בוקר יום פלוני, יש סרטוב גם את זה, מה יש? זה נמשך. כנראה שהוא לא יסתיים. נכון? כלומר, אם לא כתוב שיסתיים, זה סימן שהוא לא יסתיים. זאת אומרת שיום השביעי הולך ונמשך. עד אינסוף. זה אתה אומר. אתה אומר עד אינסוף, אני לא יודע. בינתיים עד היום. זאת אומרת, אנחנו, אתה אומר עד אינסוף, אני לא בטוח שאתה צודק. אני אפילו בטוח שלא. אבל מה שברור, שהסיפור של התורה הוא שכל ההיסטוריה האנושית, שאותה אנחנו חיים, מתרחשת במסגרת כוללת שקוראים לה היום השביעי. אז באיזה יום של הבריאה אנחנו עכשיו? יום השביעי. יום השביעי, יפה. אנחנו בתוך היום השביעי. כן, מה אתה אומר? אבל היום השביעי יש מהות. זה אמור להיות יום של מנוחה, יום של... נכון, זה יום של מנוחה. ואז הקדוש ברוך הוא נח. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא באמת עושה שבת. זה כבר אלפי שנים שהקדוש ברוך הוא באמת לא עושה כלום. לא משנה את סדרי הטבע. נכון? זאת אומרת, הוא עכשיו מפעיל את הכל על שעון שבת, קוראים לזה הטבע. ואנחנו עובדים. מה אנחנו? גויים של שבת של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, יום השביעי הוא יום המנוחה, אתה צודק. נכון. זה אמור להיות מהות של יום? מה? זה אמור להיות מהות של יום? זה המהות של היום. לא, אבל זה לא אמור גם להשפיע עלינו שזה... תלוי, מי שעושה שבת, אז זה משפיע עליו. מי שלא עושה שבת, אז הוא פועל כמו גוי. אז אנחנו, בששת אלפים שנה שלנו, אנחנו לא בשבת. הקדוש ברוך הוא בשבת, אנחנו במשהו אחר, אנחנו בששת ימי המעשה שלנו. כן? מה אתה אומר? מתי אמור להסתיים השביעי הזה? באיזה מאורע? זאת בדיוק השאלה שאני שואל. עכשיו, יש לי אפשרות, או לתת לכם אפשרות לנחש את זה, ואז לא ייגמר השיעור עם תשובה, או שאני אדבר. בסדר? יש שתי אפשרויות. תבחרו, אני לארג'. עכשיו, כתוב מפורש, שאמרנו שבכל יום ויום יש תוכנית, נכון? יהי אור, יהי רקיע, תוצא הארץ דשא, יהי מאורות, ישרצו המים, תוצא הארץ. אז כל פעם יש תוכנית. מהי התוכנית של היום השביעי? זה חשוב לדעת, כי אם, כאשר תסתיים, תתבצע התוכנית של היום השביעי, אז יוכל היום השביעי להסתיים. אז זה מפורש, שלא תהיה תחושה של זלזול חלילה, כבודו יודע שאני מעריך מאוד את מעשה המכון, אך כפי דבריך, אתה, עלינו להרים את המציאות, ומי יעשה זאת?
תנועתה, נו. הלאה. היום השביעי יש לו תוכנית מפורש בתורה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. אם כן, המשימה של יום השביעי היא הקדושה. מה זה הקדושה? אני עוד לא יודע. אבל אני יודע שזאת המשימה של יום השביעי. מה נאמר? ואז יוצא, ובתורה יש אפילו תיאור מדויק של המשימה הזאת. קדושים תהיו. עכשיו, יוצא לפי זה שיבוא יום שיהיה כתוב בתורה ויהיו קדושים, ויר אלוהים כי טוב, ויהי ערב ויהי בוקר, יום השביעי. ואז מה יתחיל? היום השמיני. היום השמיני. כן, כלומר, כאשר אנחנו נגמור עם היום השביעי, וזה כשיהיו קדושים, ובעזרת השם יהיה כתוב וירא אלוהים כי טוב, אז נוכל להתחיל את היום השמיני. עד כאן מובן. עכשיו, יש רק בעיה אחת, שהיום השמיני כבר התחיל. איך אני יודע? כתוב בספר ויקרא, פרק ת', פסוק א', ויהי ביום השמיני. קרא משה לארון ובניו, וכל זקני ישראל. אם כן, היום השמיני התחיל, למרות שהיום השביעי לא הסתיים. יש פה איזה בעיה. איפה היום השמיני התחיל? במקדש. כלומר, המשכן היה הנקודה הראשונה בהיסטוריה, בעולם, שבה היום השמיני יכול היה להתחיל. כי המקדש, כשמו כן הוא, מקדש, המקום שבו הקדושה אפשרית, שבו יש קדושה, שבו יש אפשרות של מפגש בין הנברא לבורא. יוצא לפי זה שהמקדש הוא שגרירות אקסטרה טריטוריאלית של היום השמיני בתוך העולם שלנו, שהוא היום השביעי. איך קוראים למשהו ששייך לעולם אחר שנמצא בעולם מסוים? גוף זר. בסדר? כלומר, זה גוף זר. מה קורה לגוף זר? הוא נדחה. תכניסו גוף זר בתוך משהו, זה לא יחזיק מעמד, זה יידחה. יוצא לפי זה שהמקדש הוא בהכרח צריך להיחרב, כי הוא לא שייך לעולם. רגע, ואם אנחנו נתעלה, אם העולם יתעלה להיות היום השמיני, אז כבר לא יחרב. יפה. כל זמן שיש הפרש בין היום השביעי לבין היום השמיני, בין המקדש לבין מה שמחוץ למקדש, אז בהכרח שהמקדש נחרב, כי מי יותר חזק? מי שהוא בא לבית, זה המגרש שלו. והמגרש של פה זה המגרש של היום השביעי, אז היום השביעי מחריב את היום השמיני. ואם אנחנו היינו מתקדשים, הוא לא יכול, לא נחרב. אם היינו מתקדשים, אז כבר היינו מסיימים, כמו מה שאתה אומר, זה שאם היינו מסיימים את היום השביעי, אז המקדש לא היה חרב, כי היינו נכנסים ליום השמיני, הגיוני. זאת אומרת, זה לא חייב להידחה. במתכונת שבו הוא היה... תנסח את זה איך שאתה רוצה. עכשיו, כן, בבקשה. זה היה למדתי את ההוכחה של עצם קיום היום השמיני, כי זה בעצם מוסר על משהו אחר, זה כתוב, ואי ביום השמיני, זה פשוט הוא מוציא את זה ממקרא אחר וממקרא... ידעתי. לכאורה, אתה יכול להקשות, מה זה הסיפור הזה? אתה אומר שיום השמיני זה יום השמיני של בריאת העולם? הרי כתוב מפורש, ופתח אוהל מועד תשבו שבעת ימים ולא תמותו, כי שבעת ימים ימלא את ידכם. ויעש אהרון ובניו ככל אשר ציווה השם את משה כן עשו, והיא ביום השמיני קרא משה. אז מה אני ממציא קשקושים שזה יום השמיני של בריאת העולם? אבל אני אומר, מותר לי, לא? טוב, תשובה. היום השמיני הזה, בספר במדבר, זה בספר ויקרא. בספר במדבר קוראים לו בשם אחר. אתה יודע איך קוראים לו? היום הראשון. ויהי המקריב ביום הראשון, נחשון בן עמינדב למטה יהודה. וחזל אומרים, למה קראו לו יום הראשון? הרי זה יום השמיני. להקיש אותו ליום ראשון של בריאת העולם, שהייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כיום שנבראו בו שמיים וארץ. מעניין, מה זה אומר? זה אומר שהיום השמיני ההוא, אף על פי שהיה שמיני לשבעת ימים שקדמו לו, הוא בעצם בריאת עולם חדשה. אז מה זה אומר? שזה יום השמיני של בריאת העולם. מובן? כמה ימים בריאת העולם? מה לא? עובדה, זה כתוב לך שזה יום ראשון. עכשיו אני אשאל אותך שאלה אחרת. למה בכלל היה צריך שאהרון ובניו ישבו שבעת ימים פתח אוהל מועד? למה?
יש עניין למספר של 7. אני שואל, מה העניין של המספר של 7? מה? אז אני אגיד לך. אני קראתי בתורה ששיבת ימים זה בריאת העולם. זאת אומרת, כן, זה כתוב בפרשת בראשית, לא? אני חושב שגם אתה מסכים לזה, ששיבת ימים זה בריאת העולם. זאת אומרת, שכדי להיכנס אל המקדש, צריכים אהרון ובניו לחוות מחדש את כל מעשה בראשית. זה מה שזה אומר. כלומר, הם לא יכולים להיכנס אל המקום הזה, שהוא צריך להיכנס אליו ביום השמיני, אם הם לא עברו את שיבת הימים. אז זה עוד מוכיח מגופו של עניין, דווקא זה שזה נכנסו ליום השמיני אחרי שיבת ימי מילואים, זה אומר שזה יום השמיני של בריאת העולם. מה שהיה להוכיח. הרב, כמה ימים של בריאת העולם? כמה ימים לבריאת העולם? אני לא יודע, יש גם התשיעי והעשירי לפי הרמח"ל. אנחנו עוד נגיע לזה. כן, בבקשה. כל זמן שבית המקדש היה קיים ולא נחרב, זה אומר שהעולם היה מרחב יום השמיני? יפה. כשהמקדש היה קיים, היינו קצת מחוץ למציאות של העולם הזה. עכשיו, אז למה בכלל להביא לנו מקדש, אם המקדש חייב להיחרב? התשובה, צריך שיהיו מקדשים כדי לדעת לקראת מה הולכים. כלומר, אי אפשר לצאת מהיום השביעי אם אין לך מדי פעם קצת תרגולת לקראת היום השמיני. אז התרגולות האלה נעשו כמה פעמים בהיסטוריה. היה המשכן, אחרי זה בית ראשון, בית שני. בית שלישי, זה כבר המעבר מן היום השביעי ליום השמיני, ולכן הוא לא יחרב. כן. יש שאלה קצת לא ממש קשורה לעניין הזה. יש את הבריאה של השביעי. אני רוצה להגיד לך מראש. כשאתה אומר שיש לי שאלה שהיא לא קשורה, רוב הסיכויים זה שאני לא אענה עליה. בבקשה. בסדר. לא, כי אם היא לא קשורה, אני לא אענה. כן, בבקשה. איך זה קרה שהיום השביעי נכנס ליום השביעי? כן, כי הייתה ציפייה בדור של משה שהעולם כולו יעלה מדרגת היום השמיני. וזה נשבר, מעשה נדב ואביהו, משמעת את זה. טוב, זה צריך ללמוד פרשת שמיני, אבל זה מה שכתוב, כי היום השם נראה עליכם, ושמע היה עיכוב בהיראות של השם אליהם, ולכן נדב ואביהו לקחו אש זרה והקריבו וכו'. כן. הוספה יפה, צו את אהרון, אין מזרזין אלא עם זורזין, חזק וברוך. יפה. לפי דברי הרב, אין טעם לבנות את המקדש השלישי עד שלא נהיה קדושים ונגיע ליום השמיני, לא יהיה צורך בשגרירות, הלא כן. זה לא עובד ככה, אתה יודע בעצמך, שדברים, תהליכים, הם מולידים את עצמם. זאת אומרת, יש אדם מקדש עצמו מלמטה, הקדוש ברוך הוא מוסיף מלמעלה, התערות הדלתתה, התערות הדלאלה, יש איזו דינמיקה, זה לא שאתה יושב פסיבי ולא עושה כלום. טוב. עד כאן, שלום.